שלום וברכה, קוראים לי שרי. אני אימא לתשעה ילדים. נקלענו כרגע למצב קשה. בעלי עבר תאונת דרכים מאוד מאוד קשה. אני בעבר עבדתי משפחתון והפסקתי לעבוד. כמובן שבעלי במצב קשה מאוד. עבר שלוש ניתוחי ראש קשים, ביניהם גם ניתוח בבטן. הגיע למצב של אפזיה, כמו אחר או מוחי. פשוט צריך כל הזמן לרוץ איתו לטיפולים. הילדים חוו טראומה מאוד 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 קשה. האבא צריך לקבל טיפולים שמעבר לטיפולים הרגילים. יש לו קשיים בהבנה, הוא צריך כל הזמן השגחה סביבו. הוציאו לו את העצם מהראש, ובעצם יש לו עצם מפלסטיק, שלא עצם שלו. קרה לו גם עדיין בבית חולים שזה נקרא מקום שמור ומוגן, בבית חולים עצמו נפילה ודימום חדש וטרי בראש. זה אומר שהוא צריך כל הזמן השגחה. אני צריכה כל הזמן להיות לידו, ויש גם את הילדים שעברו פה טראומה מאוד רצינית, זקוקים לטיפולים רגשיים, מלבד האבא שזקוק לתרופות יקרות ולטיפולים נוספים מעבר לרגיל, כי יש פה המון המון עבודה, גם ריפוי בעיסוק, גם קלינאי תקשורת, גם פיזיותרפיה, דברים שהוא צריך כדי לחזור לעצמו ולהיות אבא רגיל לילדים. צריך להביא את האבא לבית חולים, הוא נמצא בשיקום, והבית לא מנועל בכלל להביא אותו, לא לכניסה עם כיסא גלגלים, לא לשירותים, בפרט שיש רק שירותים אחד, וכל האמצעי בטיחות שהוא צריך בשביל השמירה שלו, וכל מה שבן אדם נכה צריך, אין פה בבית בכלל. אני לא מדברת על זה, על של הדברים הבסיסיים של הילדים שאין להם, לא, המקרר פשוט ריק, הגענו למצב שאני מביאה לילדים לחם, רוח, עם שוקולד, ואין מה לאכול, אין בגדים, בגדי חורף. הילד הגדול בישיבה קיבל ממש כאבי גב חזקים והתברר שזה רק מהקור, שהוא פשוט סבל מקור, ודברים בסיסיים שהילדים צריכים טיפולים רגשיים, אין להם אותם. הפתרון היחיד שידעו להציע לי, טוב, אז אם את לא נמצאת בבית ואת צריכה ללכת הלוך חזור כל הזמן בית חולים, אז אולי תקחו אותם לפנימיה. מה אשמים הילדים האלה שגם ככה בטראומה מהמצב של האבא, שטיפול נמרץ היה ושיקום נשימתי ועדיין שיקום נפגעי ראש, כל המצב הזה, לשים אותם בפנימיה, מה הם אשמים, שאין לי כרגע איך לתת להם את הדברים הבסיסיים של האוכל, של השתייה, של הבגדים, אז לזרוק אותם בפנימיה, לא מספיק החוויה הקשה שהם עברו. אני מתחננת, מתחננת, מי שיכול להציל את הילדים האלה, להציל את האבא הזה שיחזור בריא ושלם לילדים, ויש פה מה להציל, בבקשה, אני מתחננת, אני לא חשבתי שאני אגיע למצב שאני אצטרך להתחנן, אבל מי שיכול לעזור לילדים, לעזור למשפחה שלא תקרוס, הבית צריך תיקונים, טיפולים, כולם פה במצב ממש ממש טראומטי וקשה, כל שקל יתקבל בברכה, הזכות שלכם זה פשוט להציל את הבית הזה.